טוב, אז חזרתי לכם. ברוכים הבאים לפרק ב', איך בונים מטוס במיינקראפט. טוב, אז עצרנו בקירות. פשוט הייתה לנו תקלה בפרק הקודם. הייתי צריך לעצור ושברתי כמה זה, והמשכתי את הסרטון. וגם נגמרה למצלמה הבטריה. אז התנתי אותה אחרי שעה, זהו. לא, זה לא טוב. אחרי זה עוברים לשם. אחרי זה אנחנו הולכים לקצה סיימתי. יופי. אלה מה שהיה בפנים? אבל למה? שקט, אני מצלם. עכשיו מצלם. טוב, אחרי שסיימנו את זה הולכים לצד השני ועושים אותו דבר בשתי הצדדים. מצטער אם אתם שומעים כזה רקע בסרטון, פשוט עכשיו מכינים לי אוכל. אני מה זה גובה, אני רוצה לאוכל את המצלמה. לא באמת, זה לא מצחיק. טוב, אחרי שסיימנו את זה אנחנו עושים עוד קומה אחת. ככה. עכשיו זה הקומת תקרה. אל תדאגו אם אתם לא רואים פה דוגמה, פשוט גם פתחתי עולם חדש, וגם עשיתי את זה במקום אחר. שכבר בניתי את זה, גמור, יומיים לקח לי. אפילו לא איזה שעה, פחות משעה אפילו. ועוד זה שהמציא לי את זה, הוא אמר לי, אולי זה ייקח איזה חודש, חודשיים. אמרתי לו מה פתאום, הוא אמר, כן, עשינו, התערבנו שאני צודק. מי צדק? אני.
אופסי. תפרקו פה בצדדים את הלבנים האלו. שכחתי מי אלו. מה? עכשיו גם פה נעשה את זה. זה יהיה אולי 3 פרקים, זה כבר פרק ב' או 3, איך שתקראו לזה. לפי שסיימנו... מה? פה לא סיימתי. טוב, בואו נבדוק את הצורה של זה. פי, תראו איזה גודל. פשוט. פי. למה אני מבזבז את הזמן? ואני המצאתי את המטוס הזה. דודי מוסקוביץ' שהמציא את זה, ואני בניתי. הוא עוד לא בנה את זה, אבל הוא בנה כזה אחד קטן מעץ. אתמול הוא אמר לי את זה, נראה לי. טוב. אני פה צריך לעשות את הכיסאות. עכשיו, אני מספיק לי 4 כיסאות. 1, 2, 3. 1, 2, 3. אפילו זה מתאים ל10. טוב. רגע, בוא נראה.